הגמרא אומרת, בי"ז בתמוז, 5 דברים קשים קרו לעם ישראל. הגמרא בתענית אומרת, 5 דברים יראה את אבותינו ב-17 בתמוז. 5 דברים קשים קרו לעם ישראל ב-17 בתמוז. ו5 בתשעה באב. 5 דברים קרו לעם ישראל ב-17 בתמוז, ו5 דברים קרו לעם ישראל בתשעה באב. ב-17 בתמוז נשברו הלוחות. לוחות הברית נשברו ב-17 בתמוז. היה למשה רבנו יד בשבירת הלוחות. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו לעלות לשמיים להוריד את התורה בו' בסיוון, מתן תורה. משה רבנו מעשה, הוסיף יום אחד, ז' בסיוון. נוסיף על ז' בסיוון שמשה רבנו הוריד את התורה, עלה לשמיים 40 יום, יוצא י"ז בתמוז. אומר רבנו החתם סופר, אם משה רבנו היה עושה כמו שהקדוש ברוך הוא ביקש, בו' בסיוון עולה לשמיים להוריד את התורה, היה מתן תורה, אז היה יוצא 40 יום בשמיים, יום אחד פחות מי"ז בתמוז, וזה שמשה הוסיף עוד יום, זה נפל בי"ז בתמוז, שיום הגרים, זה היה יום קשה, והיום הקשה הזה, היה בו דברים קשים שנשבר לוחות הברית בי"ז בתמוז. י"ז בתמוז, היום הזה, נשברו בו לוחות הברית. זה דבר ראשון קשה שקרה לעם ישראל בי"ז בתמוז.